הלו. דוד. שומע? כן, מי זה? אתה לא, אתה לא מכיר אותי? אבל אני חבר של אילונה. שמעתי שהיא נוסעת אליך. והיא אחרי כמה זמן, אתה יודע, היא ממש, כן, אתה יודע, קיצה, אני אומר לך, היא ילדה סתם, אבל היא עושה את זה טוב. אז אתה יודע, שמעתי לך כמה דברים ואני יודע שאתה רוצה לעשות, אתה רוצה לעשות אותה? בוא ממש. הלו, אתה שומע מכרמיאל? כן, איך יש לך טלפון שליחים? ממנה אולי? אני מדברת עליך כל החיים? דוד, שואלתי שאתה מספר. כמה זמן? מה? איך הולך? אתה מנצח? לקחת אליפות הארץ כבר? יפה. עשית... ממש שמעתי עליך על אותם סיפורים. היא אומרת לי כזה, כאילו נפרצנו ממנה, האקס שלי, ועכשיו אתה יודע. סתם, אנחנו מדברים על... סתום. וואי. שווה ללכת, לא יודע, כזה ולהתחלמן את הרזה. אני אומר כזה, בטח, זאת לי את הרגע. אתה יודע, אז... סתם, רציתי להסתכל עליך. מלפני... שבוע, שלוש שבוע. איזה דפוק, וואי. שנייה. הלו. הלו. שנייה. אז... שנייה, פרקש את הלו. מה? למה את תעזיר אותך. אז לא להזיר אותך, לא יודע, אבל להזיר אותך. שהיא יכולה למצוא לך את הביצה. היא מצאתה לי, נשכה לי את הזין, אחי. למה נפרדנו? היא יכולה למצאת, למצאת. פתאום היא כזה, היא אומרת לי, את יודע שאני שונאת אותך. ואז כזה, ואז בום! דפוק, היא מצאה לי את כל הזין, בגלל זה. בגלל זה אני מזיע אותך, בגלל זה גם נפרדנו, אחרי זה נתת לה כפה ולא, ואני כבר לא את יודעת את זה. טוב, אז קוראים לי, בואו נשמה לך וזהו. אם אתה רוצה משהו, תקשר. יאללה! היי, בוא, הנה, בא, היא מוצאת אותי. טוב! היא מוצאת אותי. טוב, טוב, טוב. אוי, וואי. אני כזה, מה זה? וואי, היא באה אליי, היא מוצאת לי, נתעקתי. אולי אני, אבל לא יודעת. אז
במקום לעשות את זה, דברו עליי. כשאתה מצפח שאתה יענו. איזה שיקור.